דקה אחת, על מה מודחים בצבא, ביחידות מובחרות. אחד הדברים שאולי אתם לא יודעים זה על בטיחות. מי שלא בטיחותי עם הנשק, מי שלא מקפיד על בטיחות, מודח. למה? לא מסכנים את עצמכם שלא לצורך, ואף מפקד לא רוצה שבצוות שלו יהיה מישהו שמסוכן לצוות או מסוכן לעצמו. ואיפה אתם מפתחים את זה? לא כשאתם מתגייסים עכשיו באזרחות לפני הצבא. אם אתם רוכבים על אופניים, אופניים חשמליים, קורקינטים, לא משנה מה. אתם שמים קסדה על הראש, אתם רוצים להיות מקצוענים בתחום הבטיחות ולכן חשוב מאוד להקפיד. ביום שישי חבר סיפר לי על, של, על, חבר, על חבר של הבן שלו שנפגע מקורקינט, פגיעה קשה, פגיעת ראש, סכנת חיים, לא לבש קסדה. דיר בלק, תקפידו על הדברים האלה גם בשביל עכשיו וגם לקראת הצבא, בשביל להיות חיילים מקצועיים ובטיחותיים. תקפידו את זה. אף חייל לא יוצא לקרב בלי קסדה. כשאתה יוצא לכביש, זה כמו קרב. תיזהרו, תשמרו על עצמכם.